קוניצ'ווה. זה ניקוסן, הוא איש יפני, מאוד יפני. הוא גם סבבה, מאוד סבבה. וזה סבא של ניקוסן, הוא גם יפני, אבל זקן, מאוד זקן. הוא גם סבבה, בעצם לא כל כך. יחד הם מנחים את יפניק, תוכנית מאוד יפנית. מתחילים. רשעון הסליים. בכל הארץ חיפשנו אותם. אמיצים, חזקים, נחושים. לא מצאנו. הורה! בואו נקבל את המתמודדים בתחרות הסליים. ליברו ראשון. שונא להגיע אחרון. אילי מר. ליברו שני. שאין שני לה. הדס גינת. ליברו שלישי. המים כתוב. לולי שחל. ליברו ארבע. פר ארבעה. קורן אבוטבול. נפגוש אותם בהמשך ברולטת הקאוגאו. ריקוד הקנון! שלח ידיים קדימה וכוון את הג'מבו פנימה ותשחק כמו כזה שחיין חזה כפוף כמו קוף בבאונס הצידה שים לב בהקפה ותצדיע ללפה ברך הרם והופ פורד ונתחיל מההתחלה ושלח ידיים קדימה וכוון את הג'מבו פנימה אבל תדעו עוד ידעו יאו יאו תדעו קודם הראינו לכם את אילי, הדס, יולי וקורן, ועכשיו לרולטת הקאוגאו. שמונה בקבוקי קטשופ ברולטת קאוגאו. חושבים שאני אשפריץ קטשופ על מתחרים? לא, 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 לא. אני אתן להם להשפריץ על עצמם. המשימה. מסובבים רולטת קאוגאו, שני מתמודדים שקטשופ ישפריץ עליהם, יעלו שלב. מוכנים? איץ' ני סן עודד אפ! בגלגל המזלות של הרולטה מתחיל להסתובב. המתח ניכר על פניהם של המתמודדים. קטשופ על פרצוף זה לא דבר של מה בכך. ראשונה להרים את הקטשופ היא יולי. לחיצה אמיצה ו... יולי לא עולה לשלב הבא כרגע. מצד שני גם לא קיבלה קטשופ על פרצוף. ושוב בקבוקי הקטשופ האימתניים מסתובבים להם. אילי מרים את הבקבוק, לחיצה אגרסיבית, פרצוף מצחיק ולא... גם אילי לא יהיה הראשון לעלות לשלב הבא. המתח גובר, פניו של קורן אומרות הכל, הוא מתוח מאוד. הוא מרים את הבקבוק, מהסס מעט ולוחץ כאן! קטשופ על הפנים, איזה מראה מלבב. בוא נראה את זה שוב. מקסים. אתה, עברת שלב. מוכנים? מתמודד אחד כבר עבר שלב. מי יהיה הבא? הדס מרימה הבקבוק ו... לא! הבקבוק יבש. רק מתמודד עם מצבי ברזל יצליח לשלוט בידה ולעבור לשלב הבא. תורה של יולי. הרמת בקבוק החלטית לחיצה כן! יולי יולה לשלב הבא! איזה ביצוע מרשים! איזה ביצוע! וואו! את, עברת שלב. הדו! סושי! המבורגר! זה קורן אבוטבול. בשלב הקודם חטף קטשופ לפרצוף. זאת יולי שחר. בשלב הקודם חטפה קטשופ לפרצוף. עכשיו הגיע קרב הגומו גומו. מי יוכל נחש גומי שתלוי על חוט? האם זה יהיה קורן או יולי? קורן או יולי? קורן או יולי? קורן או יולי? קורן או קורן? יולי, קורן או יולי? חיה אהובה עליי, נחש גומי! חושבים זה מוזר? הנה משימה הבאה. מתמודדים מושכים גומייה עם פרצוף שלהם כדי להגיע לנחש גומי. הראשון שיקח ביס, נחש גומי, ינצח.
ויעבור לשלב הבא. מוכנים? איץ', ני, סן. עמד איתו! סליים. מתמודד שלנו הוא קורן אבוטבול! האם הוא נראה לכם כמו מנצח? או שלא נראה לכם שהוא מבין בכלל במוזיקה? משימה שלו, לעלות במגלצ'ח לקר, צד אחד וחד סליים. מצד שני, דלתות הפתעה. רק דלת אחת תוביל לפרס גדול מאוד. כל דלת אחרת תוביל למכשול גדול מאוד. לקורן, יש דקה אחת למצוא דלת נכונה. קשה לפחות כמו למצוא לוחם סומו שעושה דיאטה. אם אתה עומד במשימה, תקבל פרס השתתפות מתנת ימית ספרק המים בחולון. אם תפתח דלת נכונה, תוכל לזכות בגיטר הירו מתנת מקס פליי. קורן, אתה מוכן? למקום! איץ', ני, סן. עמוד את שעה! קיימה! פייט, פייט. תבוק אותו. עצה מהמאסטר. לעולם! אל תעשו אוריגמי מדף של הוראות. ליברו, אחת! משתיקה את כל המתחרים. קבלו את מאיה, הספרנית, חיילובסקי! ליברו, שתיים! עושה למתחרי הבית ספר. קבלו את ליה, המורה, חמוד! ליברו,
מספר 3 מנקה את הזירה ממתחרים. קבלו את עומר השרת על קומי. מספר 4 שולח את מתחריו הביתה. קבלו את עמית הדבר שחר. נפגוש אותם בהמשך ברולטת הקאוגאו. קודם הראינו לכם את מאיה, ליה, עומר ועמית, ועכשיו לרולטת הקאוגאו. ארבעה מתמודדים נכנסים לרולטת הקאוגאו. שניים יעברו והביתה ילכו. טוב, זה לא שהוא חשבון פה! עליכם לכוון גלידה על פרצוף! מי שגלידה שלא תעוף על פרצוף? ינצח. מוכנים? איץ' ני סן המדדות! וגלגל המזלות של הרולטה מתחיל להסתובב. אף אחד לא רוצה לקבל גלידה בפרצוף, במיוחד שזאת גלידת וואסאבי. בבקשה. ראשונה להרים את הגלידה הזאת ליה. היא חוששת, לחיצה, כלום. שום דבר. ליה לא עולה כרגע. מצד שני, גם לא חטפה גלידה בפרצוף. עצב מהול בשמחה. הרולטה נעצרת עכשיו מול מאיה. בידיים רועדות היא מרימה את הגלידה ו... לא. שוב גלידת סרק. עדיין אין לנו עולה לשלב הבא. מי יהיה הראשון שיעלה? האם זה יהיה עמית? לחיצה? לא! אף גלידה לא זינקה לפרצוף של אף ילד. לא יאמן. עכשיו תורו של עומר. כן. הוא גם לוחץ. כלום! לא יאמן. סיבוב שלם בלי אף עולה לשלב הבא. נותרו עוד ארבע גלידות. שתיים מהן מנטרות. מי יגריל אותן? האם זאת ליה? לא! וואו, זה עוד לא היה לנו. חמישה ניסיונות בלי אף גלידה על אף אחד. מאיה עכשיו מרימה את הגלידה בחשש, יש לי הרגשה... כן! איזה ביצוע מרשים. נקודה ירוקה של הודי תשאר אלה למצח. טכניקה מעוררת התפעלות ללא ספק. את עברת שלב. עודד עודד! ממשיכים. שתי גלידות, שלושה מתמודדים. את מי ישלוף הגורל העיוור אל השלב הבא? עמית מרים את הגלידה. האם זה יהיה הוא? כן! בואו נראה את זה שוב. אתה, עברת השלב. עוד דודים! סושי! פלאפל! זאת מאיה חיילובסקי. בשלב הקודם חטפה גלידה לפרצוף. זה עמית שחר. בשלב הקודם חטף גלידה לפרצוף. עכשיו הגיע קרב הגומו גומו. מי יאכל את השוקולד שתלוי על חוט? האם זה יהיה מאיה? או עמית? מאיה? או עמית? מאיה? או עמית? המאה, מאיה, עמית, מאיה, עמית, מאיה, עמית, עמית, מאיה, מאיה, עמית. ממתקים עושים שיניים? יש פתרון. גומו גומו! מתמודדים מושכים הוש דרך גומיה כדי להגיע לשוקולד. לא קל? הראשון שיוכל שוקולד שלו ינצח ויעבור לשלב הבא. מוכנים? איץ' לי סל. עבוד עזור! Thank you.
את עולה לשלב הבא. עכשיו, בוא. עם הרכבת עד הסוף. שלח ידיים קדימה, ידיים קדימה, חבנמה כג'מבו, חבנמה כג'מבו, וצרימה כזה סך, סיימך כזה סך, סיימך כזה קונסה צידה, זימלה ובאה, זימלה ובאה, ותצדיע לה, לתצדיע לה, לרח הרמבר, לרח הרמבר, ונתחיל בנלה, ושלח ידיים, ושלח ידיים, ככה ומטה ג'מבו, ומטה ג'מבו, וצרימה כזה סך, סיימך כזה סך, סיימך כזה, בונסה צידה, זימלה ובאה, זימלה ובאה, ותצדיע לה, ותצדיע לה, ברך הרמבר, ברך הרמבר, ותגיד, ותגיד, ושימלה לבאדי, שימלה לבאדי, רסת ציפור שעסת ציפור שתגיד שלום ותודה רבה, תודה לכבוד, כל הכבוד הגיע הסוף. כל הכבוד עכשיו הגיע הסוף. הגענו לגמר סליים. מתמודדת שלנו היא מאיה חיילובסקי. למאיה יש כבר פרפרים בבטן. זה מה שקורה שאוכלים במזנון של יפניק. אוי, נקניקייה הזאת היא באמת זה. מאיה צריכה לעלות במגלשה חלקה. מצד אחד, בריכת סליים. מצד שני, דלתות הפתעה. רק דלת אחת תוביל לפרס גדול מאוד. כל דלת אחרת תוביל למכשול גדול מאוד. מאיה, יש לך דקה אחת למצוא דלת נכונה, שזה קשה לפחות כמו למצוא דג שלא יודע לשחות. אם את עומדת במשימה, תקבלי פרס השתתפות, מתנת ימית פארק המים בחולון. אם תפתחי דלת נכונה, תוכלי לזכות בגיטר הירו, מתנת מקס פליי! מאיה, את מוכנה? למקום! איץ' ני, סן, עמדתו! אופה! יופי, יופי, יופי!